זאת אומרת שכשאתה לא מחפש בכלל משמעות, זה אותו דבר. כמו להגיד, מצאתי את המשמעות והפסקתי לחפש. כלומר, אם מצאתי, הפסקתי לחפש. אז אם הפסקתי לחפש, מצאתי. זה אותו, זה שווה ערך. כי אם אתה מצאת ואתה מחפש, אז לא מצאת. ואם הפסקת לחפש לגמרי, אז מצאת. זה אותו דבר. בסוף אני, לא, בסוף אני רוצה לא לחפש משמעות. או שאני אמצא או שאני אפסיק. זה אותו דבר. הבעיה מתחילה, שאת אומרת, תראה, אני מחפשת משמעות, רוצה להיות מושרת, רוצה איזה משהו, ולא מתאים לי איך שזה עכשיו. ופעם ניחמתי את עצמי שיש משמעות לזה, ויש משמעות לזה, משמעות לזה, משמעות לזה. עכשיו הבנתי, תראה, זה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה, וזה לא משנה. עכשיו, אם היית מבינה ששום דבר לא משנה, וואלה, זה לי שום רצונות, כי שום דבר לא משנה. לא, אבל בתוכי אני חושבת שעדיין מאוד כדאי שאני אמצא איזה משהו. ואני לא מצליחה למצוא אותו, לכן בא לי. מה הבנת? את הבנת? זה לא מורכב כל כך. אני חושב. לכן אמרתי, אני נותן עצות. ואני מתחייב 100% זה עובד, אבל זה 100% עובד כשאתה עושה את זה 100%. עכשיו, אם אתה מטפס על ההר, ואתה צריך להגיע לתחנה הסופית, אתה אומר, אתה נתקע בדרך. אוקיי, מה אתה רוצה? אני לא מתחייב, לא רק שאני מתחייב שמי שעושה 100% יעבוד לו 100%, אני גם מתחייב שמי שלא יעשה 100% זה לא יעבוד לו. גם על זה אני מתחייב. יעבוד, זה יעבוד לו, כפי כמו שאני מוכן להתחייב שאם תעשה 100% תצליח 100%, אני גם יכול להתחייב פה שאם לא תעשה 100% תישאר בבעיה כלשהי. אני אישה מגמרי, אני יודעת שאני לא עושה. נכון, בסדר, אני רק אומר, לא, כי יש הרבה אנשים אומרים, מאז שבאנו, דיברנו עם אליעד וזה, הבנו שאין משמעות, אין משמעות. לא, זה שהיית חצי-חצי. כאילו, לא היית כל-כולך בזה, לא עד הסוף. אתה אומר, אני רוצה את זה כמו שאתה נכנס לחדר ניתוח, ואתה קם באמצע ניתוח ויוצא החוצה. אתה אומר, תראה איזה נזק, אתה אומר, תראה איזה נזק הרופא הזה גרם לי. תקשיב, זה ברח, אתה לא יוצא ניתוח, גם נכון להגיד שגם אין משמעות, אבל גם יש משמעות. לא נכון להגיד כלום, תחפשי את האמת שלך. לא, תקשיבי עוד פעם. יש, לא עכשיו נסביר מה שהיא אמרה, יש משמעות מוגדרת ומשמעות מוגדרת ומשמעות לא מוגדרת. מה זאת אומרת? בחיים שאומרים משמעות מתכוונים משהו בשביל משהו. מה המשמעות של השולחן שאפשר להשתמש בו? מה המשמעות של זה? שזה מה? ולמה להשפעה בחוץ? אין משמעות, כי אנחנו לא יכולים להשתמש בה. אולי מישהו אחר כן משתמש בה. לא, באופן יחסי אליי, יש לזה משמעות, אין לזה משמעות. אבל זה משמעות מוגדרת, זה משמעות יחסית. ביחס למה שאני רוצה עכשיו, יכול להיות שמחר אני אגיד, זה מאוד לא טוב שיש פה שולחן, זה משמעות גבוהה מאוד. יכול להיות שאני אומר, לא, זה צריך שיהיה עוד אחד, זה משמעות טובה. המשמעות היא יחסית, אלא מה? שמבחינה אובייקטיבית, כאילו אם אתה אומר, בוא נוריד את כל האינטרסים, כל האינטרסים תמחק. בסוף, יש לזה משמעות או אין לזה משמעות? כאילו, המשמעות של כל דבר זה ביחס למה שאני רוצה. אבל אם אני לא רוצה שום דבר, אם נשקלל את כל השיקולים בעולם, או במילים אחרות, אם נתעלם מכל השיקולים בעולם, בסוף, יש לזה משמעות או לא? אז התשובה, שהמשמעות של הדבר, אין שום דבר שהוא יותר משמעותי מדבר אחר, אם אין שום מערכת שיקולים. כדי שתהיה משמעות, אנחנו צריכים שתהיה מערכת שיקולים כלשהי. השוואה. נכון, עכשיו לנו יש מערכת שיקולים, אז לפי מערכת השיקולים שלנו, אנחנו אומרים, זה משמעותי, זה לא משמעותי. אבל אם אתה תלך למוחלט, שאין שום שיקולים, כאילו אנחנו נמצאים בנקודה נקייה, אז יש לזה משמעות. אין לזה משמעות יותר משהו לדבר אחר. זה יכול להיש, יכול להם. יש שולחן, אין שולחן, שווה. אין משמעות לזה יותר מלזה. עכשיו, כשבן אדם מתחבר לפרספקטיבה הזאת, וחווה את זה באמת שאין שום הבדל בין שום דבר לשום דבר, שום הבדל משום סוג שהוא, בשום הקשר, בשום עניין. בין הכי טוב, הכי רע, הכי זה, זה אותו דבר בכלל, זה שווה, אותו אחד. אז הוא משתחרר מהחיפוש, כי הוא לא מחפש יותר משמעות. עכשיו, אחר כך, זה הבנו, אלא מה, שהבן אדם הוא לא רק השלם, כמו שדיברנו קודם, אם אתה תהיה רק השלם, רק המוחלט,
אז נכון שאין לי שום בעיה. אבל גם זה, וזה לא, וגם זה לא בעיה, זה שאין לי שום בעיה, זה לא בעיה, נכון. אין חיסרון, אין יתרון, אין בעיות, אין כלום. עכשיו, אבל אם אתה מוחלט, אם נגיד הכל כרצונך תמיד, מה שדיברנו קודם, אם הכל כרצונך תמיד, אז מה המשמעות של מה שקורה? כלום, זה הכל כרצוני תמיד, אין איזה... אין איזה העדפות, אין כלום כאילו, אין שום דינמיקה, זה הכל כרצוני תמיד, אין כלום. אין שום... נכון שאין בעיות, אבל גם אין, אין דינמיקה כאילו, שזה לא רע בהכרח. אבל יש גם את הצד השני, כי אתה, או את, או מי שזה לא יהיה, אתה לא רק השלם, אתה גם הצמצום, אתה גם חלק של השלם. והפרספקטיבה שאתה מתחבר לשלם, כל שווה. הפרספקטיבה, הפרספקטיבה שאתה אומר, מבחינה מוחלטת, אין, אין הבדל, אז אין הבדל. זאת אומרת, אני מקבל, אתה אומר, אני מיישר קו עם המציאות. מה המציאות אומרת? יש הבדל או אין הבדל? אין הבדל. אין הבדל, אין הבדל, אבל מבחינתי, אם מצד המציאות, זה לא משנה להם, אני חולה או בריא, לא אכפת אם אני חולה או בריא. וזה מצד המוחלט. אלא מה? שאתה לא רק במוחלט. כי אם אתה במוחלט, אז אתה לא קיים, אתה רצון, וכו' וכו'. אז אתה גם בצמצום. ומצד הצמצום, יש משמעות. אז פעם אחת יש לי משמעות כזאת, פעם אחת יש לי משמעות כזאת, פעם אחת אני חושב שזה יותר טוב, פעם אחת זה יותר טוב. לפי זה מה? לפי מה זה? האחוזים האלה? אבל יש לך חכים. אבל יש לך שתי פרספקטיבות. אתה לא רק במאבק של יש אין משמעות, אתה גם מבין שזה שווה, ואז כל דבר הוא טוב בפני עצמו, או גרוע בפני עצמו, או שווה בפני עצמו. לא אתה מושלם, הוא לא טוב ולא רע. אני מושלם לא יודע, הוא לא טוב ולא רע. שום דבר הוא לא טוב, הוא לא טוב, הוא לא טוב יותר מאשר שום דבר אחר, והוא לא רע יותר מאשר שום דבר אחר. אין בו שום חיסרון ואין בו שום יתרון. לשים פה את השולחן, מבחינת המציאות, כמציאות, אני עכשיו שואל את המציאות, מציאות, אתה משנה לך יש פה שולחן? שים שולחן, טוב. שים אין שולחן, טוב. שניים גורים, שניים טובים באותו מידה. אז כל דבר הוא טוב בפני עצמו, אבל גם כל דבר הוא גרוע בפני עצמו, כי הוא חסר גם משמעות, נכון? אבל גם המשמעות נוספת. זה המוחלט. אבל ביום יום יש לך את הפרספקטיבה של ההתנהלות הרבימית. אני רעב, יש לזה משמעות. אני רוצה לאכול, משמעות, רוצה זוגיות, משמעות, רוצה כסף, משמעות, לכל דבר יש משמעות. אלא מה? שיש לך את הפרספקטיבה שמאזנת אותו, עם ההיפוך, עם השלם. כדי לא לאחז במשמעות הזאת? לא יודע כדי לא לאחז. מבחינתי זה יותר נוח. יותר נוח, למה אתה צריך להיות כל הזמן בפחד? אולי אני אבד את מה שחשוב לי, אולי זה... לא. אתה עדיין מפחד לאבד את מה שיש לך, אבל יש לך גם כן, אבל זה אחד. כאילו, זה שווה, זה לא... מה הבנת? שמצד הפרספקטיבה של המוחלטות, אז בעיקרון לכל דבר יש משמעות שווה, כאילו משמעות המשפות, כאילו זה אותו דבר או לא. אחרי ומצד הצמצום, אז כל דבר יש את המשמעות, לפי מה שאתה רוצה. לפי ההקשר שלו באותו רגע. לפי ההקשר שלו, כן, באותו רגע. ואיך זה קשור, איך זה עונה על מה ששאלת בהתחלה? מה שאלת בהתחלה ומה זה עלה לך? שאלתי איך אני משתחררת מהתחושה הקשה של אין משמעות ואין תכלית ומה לא. אז... מה הבנת? הבנתי ש... בעיקרון אם אני מסתכלת דרך שתי הפרספקטיבות האלה, אז מצד אחד, גם אין באמת משמעות לכל דבר בפני עצמו. אין משמעות, לדבר אחד אין משמעות יותר מדבר שני. את הצגת בעיה. את אמרת, אני חובה שאין משמעות, שזה, שזה, שזה. אוקיי, מה הבנת? למה יש בעיה? האם זה בגלל שבאמת את חובה אין משמעות? האם בגלל זה יש לך בעיה? לא, בגלל שלא הלכתי את זה. למה? כן, לא, למה אם הייתי הולכת עם זה עד הסוף לא הייתה בעיה? כי אם הייתי הולכת עם זה עד הסוף הייתי מגלה שגם אין משמעות באמת מצד המוחלטות,
אבל גם יש משמעות שהיא יחסית ושהיא מוגדרת ושנת הספקטיבות מהזנות אחת את השנייה. משהו קטן, אם אין לה כל משמעות, זה אומר שאת לא מבינה את מה שאת אומרת. הוא אומר, אם לשום דבר אין משמעות, אתה באמת בחוויה של אין משמעות, אז אתה אפילו לא מבין את משמעות המילים שלך. נקצין, אתה אפילו לא מבין את משמעות הקיום שלך. אפילו שאתה אומר, אני, מה זה אני? מה המשמעות של זה? לא יודע. אבל להגיע למקום הזה זה על ידי שאלת שאלות והבנת המושג משמעות שהוא מושג של המון, וזה מתחיל מהרצון, כאילו, מה זה משמעות? עכשיו איך מגיעים לזה? אבל זה על ידי השכל שכן מכיר בנפרדות, כן שואל שאלות, עד שהוא מגיע בעצם? כן, בסדר, לא, איך מגיעים לזה? לא, זה סתם שאני אמרתי לה, כאילו, זה לא מוחלט. כן, לא, אתה מתחיל לך.